אחים ואחיות יקרים מרב שבת שלום, פרשת השבוע, פרשת מצורע, אבל אנחנו נמצאים בשבת הגדול. שבת הגדול, שבת שלפני הפסח. אנחנו מתקרבים בצעדי ענק לליל הסדר, ללילה הגדול ביותר בשנה. הלילה עליו נאמר ליל שימורים מול השם. לילה שיש לנו בו משימה גדולה לחנך את הילדים. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה השם לבצאתי ממצרים. זו מצווה שיש אותה כל השנה, אבל בעיקר בליל הסדר, למה? כי יש שם חשב, ועבור זה. מה זה זה? כל מקום שכתבו תורה זה מראה באצבע. מה זה זה? לא אמרתי אלא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך, כי זה מוחש. ולכן צריכים לדעת להשקיע בלילה הזה את כל הכוחות ואת כל המאוויים, במיוחד בילדים, הם המרכז של הלילה הזה. ולכן, חז"ל אומרים עד כדי כך, לא היו חכמים קמים מבית המדרש, ולא מקימים רבי עקיבא, לא הקים מעולם את תלמידי בית המדרש, חוץ מערב יום הכיפורים וערב הפסח. ערב יום הכיפורים שילכו לאכול כמצווה לאכול הרבה, ובערב פסח כדי ליישן את הילדים שישנו בצהריים כדי שיהיה להם כוח בלילה. אז יש לנו הרבה עבודה, תראו, מבטאים תורה בשביל זה. אז יש לנו הרבה עבודה לדעת שזה העיקר. תחת אבותיך יהיו בניך. הקדוש ברוך הוא אומר על אברהם אבינו, כי ידעתיו, על מה זה ידעתיו? ידעתיו מלשון בועז ודעתנו, אוהב אותו. למה השם אוהב את אברהם? גם על אשר יצווה את בניו ואת אחריו הלכו, שאמרו דרך השם. זה העיקר העיקרים. וזה רבותיי, השבת הזאת צריך ללמוד את ההלכות וללמוד את הדינים וללמוד טעמים של כל מיני פירושים בהגדה, דברים יפים ודברים חשובים שכאלה מושכים את הלב, דברי ההגדה שמושכים את הלב, כדי שבאמת בלילה הזה נבוא בצורה מסודרת, לא להמציא קושיות מהירח וכל מיני דברים, קבלה צריך בגובה של האוזן. מאמר פעם מרן הרב עובדיה עליו השלום אמר, מה זה ספר באוזני בנך? מה זה באוזני בנך? מה חשבתי באף של בנך? מה צריך להגיד? מה נספר לבנך? מה זה באוזני? דבר שנכנס לו באוזן, שהוא יבין, לא מה שאתה תבין, שהילד יבין שזה יהיה בגובה שלו. לכן באמת רבותיי, באמת כל אחד ואחת מאיתנו ישתדל בכל כוח עוז ותעצומות שהלילה הזה יעבור לילה מלא מסר, מלא אהבה, בלי עצבים, בלי תככים. רבינו הארי אומר, הלילה הזה נקרא לילה סדר, כי בלילה הזה אדם של עצמו סדר לכל השנה כולה. איך שהוא יתנהג בלילה הזה, לא לכעוס או יבוא, איך שהוא יתנהג בלילה הזה, זה ימשוך לו שפע לכל השנה כולה. מי מאיתנו לא צריך שפע? מי מאיתנו לא צריך דברים טובים? כולנו נחשפים לזה, לדברים טובים וישועות. לכן צריכים לעמול בזה ולתת את כל הכוח בזה, מנקים ועושים ומכינים מאכלים ושוכחים את העיקר. זה חבל. לכן להשקיע באמת בדברים האמיתיים הללו, שבאמת הלילה הזה יהיה מלא אהבה עם כולם ומלא שמחה ומלא שלום. כולם מחויכים, לא להקפיד אחד על השני ולא להעיר הערות, כל אחד מעיר הערה, אתה בסדר לפי ההלכה. לא המקום ולא הזמן, אתה רוצה להעיר, תגיד לו, ככה כדאי לעשות. בוודאי ובוודאי שאחרי שאנחנו נעשה סדר, אז הקדוש ברוך הוא יעשה לנו סדר גדול בעולם ויחריט כל אויבינו ושונאינו, כמו שעשה לאבותינו בימים בזמן הזה, שיקע צרינו בתוכו, כן, ישקע את כל צרינו במצולות ים, יאבד אותם מן העולם. בעזרת השם, הם הקרעו ונפלו, ואנחנו קמנו תודה שיהיה לכולנו פסח כשר ושמח. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, הבנים ואבות, שבת, שלום, שבת הגדול, שלום וברכה.